הדורות. משפחה מאוד רחבה. זה מאוד יפה. יש פה משפחה רחבה מארצות הברית ומקנדה ומאנגליה שהגיעו לפתיחה של האגף החדש במוזיאון תל אביב, שנתרם בחלקו ברובו על ידי שמואל והרתה ונקרא על שמם. אז היינו שם, זה מאוד יפה, מומלץ בחום לב. אנחנו הבאנו כמה ספרים של יוצאי צ'כוסלובקיה שמוזכרים שם מהמשפחה, עוד פעם, ישראל ושיפי וגיורא, ואולי תמצאו שם עוד אנשים. אהרון לא מוזכר. אז מה הקריטריונים שלהם? אלוהים יודע, אבל... בטח. הוא נולד בפולין. אנחנו ביארנו אותו לצ'כוסלובקיה, כי הוא למד וגדל. הוא נולד, היא בודקת עם אהרון מוזכר. מגיל שנתיים הוא גדל. הוא מוזכר, הוא מוזכר. מוזכר, נגמר העסק, מצוין, יופי, הלאה. גיורא כתב ספר על אהרון וינר. הספר נמצא כרגע, לא, הוא עוד לא יצא. הספר נמצא בגהות אצל רותי ומיכל ואצל גיורא. ואצל ישראל נדמה לי, ואני מאוד מקווה שבקרוב הוא יצא גם שאפשר יהיה לקרוא אותו, אני בטוח שזה מאוד מעניין. מאוד, כי אני קראתי אותו. ישראל אומר זה מאוד מעניין. זה נפלא. אז הוא מאוד מעניין. יש לכם דרישת שלום חמה. יש לכם דרישת שלום חמה מרפי, הבן של ברני. הוא לא יכל לבוא היום כי הוא עובד בפרדס חנה. והנה ראו, עיניים שלי. הוא עובד סוציאלי, אז הוא לא יכול לבוא, אבל הוא מוסר לכולם דרישת שלום. יכול היה. מתקנים את העברית, לא את העובדות. וההזמנות לחתונה פה בדרך. יש כאן כבר הגהות, על המקום. ההזמנות לחתונה של רפי וטובה בדרך. ושל עודד. ושל עודד. עודד של שמוליק. של עודד של שמוליק, לא יודע באיזה פורום, אבל כן. גיורא, אתה רוצה כמה מילים באנגלית בשביל הפורום ה...